נעסוק הפעם בפרקים למד ו' למד ז', שבעצם סיום מהלך של אליהו, ונתמקד עכשיו בהתחלה בפסוק הפתיחה, ויוסף אליהו ויאמר. זה בעצם המענה הרביעי שלו, עד כאן יש לו שלושה מענים קודם, מדוע זה מדבר כיוון יוסף? כאן אנחנו מוצאים שתי גישות הפוכות במפרשים. רש"י אומר כך, ראיתי ותמר בימו של הדרשן, שפיכך אמר ג' מענות, כנגד ג' ראי איוב, וזה רביעי, לפיכך נקרא תוספת. אתה יודע שזה סימטריה ספרותית בין שלושת הראים לבין אליהו, וזה תוספת. על פניו זה לא רק שהוא מקבל פה זמן שידור יותר מהקודמים, אלא שקודם הוא התייחס לדברי הקודמים, קודם הוא הדף את הגישות שלהם, וכאן הוא בא, הוא בעצם מציג את המציא שיטתו, והיינו, מדובר פה בדבר, בעצם הפרק מאוד משמעותי. ככה הגישה של המלבים, הדתה דיבר בדרך הוויכוח, והיינו, הוא הדף את הרעים, אתה חיווה לו הסיבה האמיתית, מה שגם כל היסורים האלו, שכבר ידענו, זה מן הסיפור, נזכר בתחת הספר וכו'. דיין, לפי המלבים, וזה כמו בעקבות רש"י, בעצם מדובר פה בתמצית הטענה של אליהו. לעומת זאת, המצודות לוקח לכיוון ההפוך. אומר פה המצודות, ויוסף, כי כבר השיב הכל שהתלונן איוב, אמר ויוסף, כי לא בעתה, רק נוסיף דברים לחזק מאמריו הראשונים. זה בעצם חוזר על עצמו. הוא בא ואומר דברים דומים שכבר אמר, כפל העניין לחזק, אין פה בעצם חידוש. ובעצם זה פרק יחסית שולי, כי הכל כבר נאמר, וזה רק בא קצת יותר לחזק. בין כך ובין כך, לפי מלבין ורש"י נמצא פה את המוקד שיטתו, וגם הם יסכימו שהוא חוזר על דברים שכבר נאמרו, רק שפעם אחת הם נאמרו בהקשר של היחס לרעים, פעם שנייה הם נאמרים עכשיו כתפיסתו האישית, ולפי כמו מצודות הוא חוזר ומדגיש, אבל ההדגשה הזאת בסופו של דבר היא תחזור ותדגיש את הנקודות שהן לא הכי חשובות. אוקיי, וכאן אנחנו, אני חוזר ומעלה את החידה של אליהו, שכבר הזכרת הרבה פעמים, מצד אחד הוא נראה כדובר שטוב יותר, נכון יותר מהרעים, מאידך, בסופו של דבר הוא לא מספק, הוא צריך שהקדוש ברוך הוא יענה, והוא חוזר גם כן הרבה מאוד תכנים שכבר אמרו אליפז וצפיו ובלדד, ואף פי כן, הם לא דיברו נכון, והוא כן דיבר נכון. הקו שקטנו בו לאורך השום הקודמים בסדרה הזאת, הייתה שאליהו אולי קורא את המפה, כמו שהם קוראים מבחינת זיהוי התופעות, נותן פרשנות שונה, ובעיקר, מה זאת אחרת, פחות, גם הפרשנות שונה ויותר חשוב היחס לאיוב שונה. דהיינו, הוא בא ביחס אוהד, הוא בא ללמד, הוא לא בא לקנטר, הוא לא בא לתקוף, הוא בא בעצם לתמוך באיוב, גם הוא לא מסכים איתו. אבל כשהם באו לתקוף. כאן זה כבר פיתחנו את הולך בפרקים הקודמים, נראה גם איך שהוא מסתדר כאן בפרק הזה. אבל עכשיו בואו נעבור לנקודת הפתיחה של הפרק. אחרי דברי פסוקי הפתיחה, קטל לזה וחבקה, כי עוד ללא כמילים, אשא דעי למרחוק, לפועלי אתן צדק, כי אמנם לא שקר מילי, תמים דעות עמך. אני בא ואומר לו, אני אגיד דברים טובים, דברים נכונים, כמו פתיחה ספרותית שכמעט כל הרעים חוזרים עליה. יש כאן נקודה אחת מעניינת, הוא אומר, כי אמנם לא שקר מילי, תמים דעות עמך, אז לכאורה, תמים דעות עמך, זאת הקבלה, אמנם לא שקר מילי, הוא מקביל, הם תמים דעות, היינו, הם דעות נכונות, דעות שלמות.
רב עמוס חכם בדת מקרא מציע פה שיש לה גם משמעות נוספת, תמים דעות עמך, הכוונה לא כלפיך, אלא ביחד איתך, דהיינו אני בא לתמוך בך. הרעים באו כאמור להיות אופוזיציה אליך, להנגיד, אני בא לתמים דעות, גם אני לא אסכים עם האמירות שלך, גם אני חולק אליך בתכנים, אני תמים דעים במובן הזה שאני בא לתמוך ולחזק אותך. טוב, עכשיו הוא פותח. הן כן כביר ולא יימס, כביר כוח לב. מה פה הנקודה? הנקודה היא שהוא מחזיר אותנו, מה שדיבר פרק ל"ה. בשיעור הקודם בסדרה הזאת דיברנו על כך שפרק ל"ה אליהו מכניס את עיקרון הטרנסצנדנטיות. אם חטאת מה תפעל בו, רב ופשעך מה תעשה לו, אשליה לחשוב שהקדוש ברוך הוא נעלב, ושהקדוש ברוך הוא כאילו רודף אותך, יורה בך חיצים, כי הוא עצבני עליך. למה? כי אם חטאת מה תפעל בו, ורב ופשעך מה תעשה לו, הוא טרנסצנדנטי, הוא לא בעולם שלנו, אתה לא יכול להרגיז אותו, זה מעל הטענה שהוא כאילו רודף אותך מתוך איזשהו עצבנות או קינה, לא חד נכונה. הבעיה עם הטענה הזאת, שבמידה והיא נכונה, וזה דיברנו פעם קודמת, היא לא, איוב מחפש יחס, איוב מחפש שקדוש ברוך הוא יתייחס אליו, יסביר, יראה לו פנים, זאת אומרת שהוא טרנסצנדנטי, אז הוא רם וגבוה ונשגב, והוא התרחק מהעולם שלך. כאילו אלוהי אריסטו הוא באמת טרנסצנדנטי, הוא באמת לא כועס על אנשים, הוא לא האלים של המיתולוגיה שרודף אנשים, אבל מצד שני, איוב כן צריך את היחס האישי. ולכן, אליהו צריך לבוא פה ולסגור את המעגל. אמנם הקדוש ברוך הוא גבוה מעל גבוה, ואלוקים השמיים נתן לארץ, אז הוא לא נעלב, אתה לא יכול להעליב אותו. זה כמו שתינוק יעליב, שתינוק יעליב איזה אדם שמטפל בו, או שזבוב יעליב בן אדם. אבל מצד שני, צריך להסביר מדוע אני צריך לומר, הקדוש ברוך הוא כן מתעניין באדם. הן כן כביר ולא ימאס. אז מה פירוש לא ימאס? ברמה אחת, הכוונה כמובן לאיוב. איוב טען שהקדוש ברוך הוא מאס בו. שנייה אחת, זה ב... זה פרק י'. הטוב לך כי תעשוק כי תמאס הגיע כפיך, אז איוב טען שהוא מאס בו, ולכן הוא אומר פה, כן כן כביר, והוא לא יימאס. אבל זה לא, והאמת היא שזה בטלטי. לא רק שהוא מואס באדם, הוא לא מואס בעולם. הן כן כביר ולא יימאס. נכון, הוא כן כביר, אני אמרתי בפרק הקודם שהוא כן כביר. ואני אמרתי שאם חטאת מה תפעל בו, ורב ופשעך מה תעשה לו, אבל זה לא בגלל שהעולם הזה בכלל לא בצפע שלו. העולם הזה באמת הוא מסתכל ובוחן אותו, רק הוא לא נעלב. כן, כן כביר ולא ימאס את העולם. הוא רואה את העולם כמקום שהוא מתעניין בו. וכאן אני רוצה להוסיף שהמוטיב הזה נמצא בספר תהילים בהרבה מקומות. דוגמה בולטת זה מזמורי קבלת שבת. מתארים את עוצמת הבריאה, את גודלו וגדותו של הבורא, ומיד לאחר מכן באים פרקי השגחה. אותו גם בפרקים של קוף מם וו, את קוף נום, פסוקי לזמרה, אחרי שאתה מתאר את עוצמת הבריאה, אז זה הקדוש ברוך הוא בכלל לא מתעניין באדם, לא מתעניין בעולם האנושי, אז הוא אומר, לא, זאת אומרת, לא רק שהקדוש ברוך הוא יצר את העולם, אלא הוא ממשיך ללוות את העולם, והוא ממשיך להיות מעורב בתוכו. אפשר כמעט לומר, לא רק שבכל מקום שאתה מוצא גבורתו, אתה מוצא נוותנותו, אלא בכל מקום שאתה מוצא גבורתו, אתה גם מוצא השגחתו. או למה זה בבית אחרת, נוותנותו בא לידי ביטוי לא רק בזה שהוא חומל דלים ועוזר למסכנים, אלא נוותנותו גם בא מעצם הזדקקותו לעולם, ולעובדה שהוא כן כביר והוא לא מואס. כביר, כוח, לב. אוקיי, okay, עכשיו ממשיך אליהו ומדגיש את התעניינותו שהקדוש ברוך הוא בתוככי העולם. לא יגע מצדיק עיניו ואת מלאכים לכיסא.
ויושבים לנצח יגבר. עכשיו, עוד מעט הוא יסביר מדוע יש בזה חסד הבורא. לפני שאני עושה זאת, אני רק רוצה פה להפנות את תשומת הלב לעמדת הרמב"ן, שהיא חשובה ביותר וקרדינלית, מבחינה השקפתית, אבל יש בה גם תפקיד פרשני מעניין מאוד בפרקנו. הרמב"ן פה, על פסוק הזה, גם מצדיק עיניו את מלכים לכיסא, הוא חוזר ומפרד פה בהרחבה את תורת ההשגחה שלו, תורה שהוא הציג בבראשית פרק י' ח', כי דעתי מה שיצווה בניו וביתו אחריו, ושהיא במידה רבה מושפעת ויש לה מתנחים משותפים עם עמדתו של הרמב״ם, הם מעולמות רוחניים שונים, הם מסבירים את זה בהסבירים מטאפיזיים שונים, אבל למעשה הם מגיעים לנקודה די דומה. וזה שבעצם מדברים על השגחה פרטית לעומת השגחה כללית. בעצם התפיסה גם שהרמב"ם וגם שהרמב"ם מציגים, שהקדוש ברוך הוא לא פה משגיח על כל אדם בהשגחה פרטית צמודה. ההשקפה שמאוד נפוצה בימינו, שכאילו הבן אדם לא מרים את האצבע שלו בעולם הזה, בלי שיש השגחה פרטית צמודה, אם אני שכחתי את החלב על האש והחלב גלש, זו השגחה פרטית, אין חושבים אחרת. שקדוש ברוך הוא ברא את העולם עם כללים וחוקים, ואם אני משאיר את החלב על האש והוא גולש, זה בגלל שאני טיפש ולא משגיח על החלב שלי, ולא כי יש השגחה פרטית, כי הקדוש ברוך הוא קבע כללים לטבע, ויש חוקי טבע. עכשיו, זה כאמור תפיסה השקפתית קריטית, אבל כאן לא ענייננו כרגע בענייני השקפה והשגחה באופן כללי, אלא במנוף הפרשני שזה משמש את הרמב"ן. זה כתוב מפרש עניין גדול בעניין השגחה. ובאו בו פסוקים רבים. כי אנשי התורה והאמונה התמימה, הוא מדגיש פה האמונה התמימה, זה לא רק הרמב״ם והמערכת המטאפיזי-פילוסופית שלו. אז גם אנשי התורה והאמונה התמימה יאמינו בהשגחה, כי הכל ישגיח לשמו אנשי מין האדם. כמו שכתוב, גדולי צו ועבד ישו, עיניך פקוחות על כל דרכי בני אדם, לתת שכזכר כפי מעל עליו, ולא בא בתורה ובנבואה שכן משגיח בשביל אישי שער הבריאות וכולי. עכשיו נדיע פה קצת. ומן הטעם הזה ישמעו את הצדיקים. כאשר ליבם ונהם תמיד עמו, כן עיני השם עליהם מראשית השנה ועד אחרית שנה, עד כי החסיד הגמור הדבק באלוקיו תמיד, אפילו ייפרד, דבק מחשבתו, בואו בעניין מיני עולם, יהיה נשמר תמיד מכל מקרה הזמן, אפילו אהובים בטבע. דיינו, הצדיק המיוחד, החסיד הגמור, דבק באלוקיו תמיד, אפילו ייפרד, דבק מחשבתו, כמו שהרמב"ם מתאר בסוף המורה, בפרק, חלק ג' פרק נ"א, אותו אחד, חוקי הטבע לא ישפיעו עליו. אפילו אהובים בטבע, וישתמר בנס, נס הכוונה השגחה פרטית, יעשה לו תמיד, כי הוא יחשב מכת העליונים, כמו שהוא מלאך. צדיקים בודדים, כאהבה מבינים, כמו מלאכים, אינם מבני אביה והפסד, מקרי העיתים. אבל, ואפילו התחייב מיתה בחטאו, אבל זה רק הצדיקים, הקרובים אליו, בתחילת השמירה, והרחוקים ממנו, מזומנים למקרים. ואין למצים מן הנזק, אם לא ישתמר וילך לאט, כולך בחושך. ואמר, כי לא בחיר ובחשבו, אוקיי, מחירות, אומר רבן כך, הצדיקים המיוחדים, יש משגחה פרטית, קדוש ברוך הוא מנהל את החיים שלהם. אם אני אקח דוגמה פשוטה, אם אברהם, שמעתי מרביק אם אני זוכר נכון את הדוגמה הזאת, אם אברהם אבינו ילך למכולת, הקדוש ברוך הוא יעשה הפוגה בגשם, בישו אברהם אבינו. וסרהין, וסרהר, והוא יעבור בתווך. לעומת זאת, אם אני אלך למכולת, הגשם ימשיך. ולמה? כי סתם בני אדם, בני השגחה פרטית, סתם בני אדם נתונים לחוקים הכלליים. כאמור, כפי שהרמב"ן עצמו אומר פה, עניין גדול בעניין ההשגחה. עכשיו, מה זה אומר פה אבל לגבי איוב? בא אליהו לפי הרמב"ן ואומר לאיוב, זה שאתה סובל,
זה שקדוש ברוך הוא מתעניין בך באופן אישי, אתה צודק. כל מה שאמרת בפרקים הקודמים, שקדוש ברוך הוא מתעניין בך התעניינות פרטית, זה נכון. אבל זה לא סימן שהקדוש ברוך הוא כאילו רודף אותך, כמו איזה זבוב שהוא אומרת, עצבן אותו. ההפך, סימן שאתה צדיק. אם לא היית צדיק, לא הייתה לך ככה פרטית כזאת. באמת נכון, הקדוש ברוך הוא שם עליך התעניינות מיוחדת. אבל זה סימן לצדקתך, לא סימן לאיזה עוינות, סימן שהוא משגיח עליך בהשגחה מיוחדת, ותראה את זה כאות משמיים שאתה חשוב לו. לא יגרע מצדיק עיניו, ואתה כנראה צדיק. זה כאמור במסגרת פרשתו של הרמב"ן. עכשיו נחזור פה לפסוקים הכלליים ומשמעותם. וגם מצדיק עיניו, יש השגחה. ויגד להם פועלם, ופישיהם כי יתגברו, ויגל אוזנם למוסר, ויאמר כי ישובו מאבן. אם ישמו ויעבודו, יחלו מהם בטוב, ושניהם בנעימים. אומר פה רשי, וזה פה נקודה קריטית הרשי הזה. יגד להם פועלם, בייסורים הללו מודיעם שחטאו לפניו. הקדוש ברוך הוא בא לצדיק, הוא מייסר אותו. מדוע? כדי, ופשם כי יתגברו, ויגיע לאוזנם למוסר, ויאמרו כי ישבו מאבן. אומר, אני ממשיך ברשי, וכל דברי אליהו תנחומים שלמים היו, לא קינטורים. בניגוד כמובן לרעים, הרעים זה קינטורים, אליהו זה תנחומים, חודבי אליהו תנחומים שלמים היו ולא קינטורים, כלומר, אל תדאג על ייסורים צדקת, כי לטובה אין לך, ויאמר כי ביסורים ישובו מאבן. עכשיו, מה זאת אומרת אל תדאג על ייסורים? זה לא יכאב? ועוד איך זה יכאב? אל תדאג לא תסבול, ועוד איך אתה תסבול? אבל אל תדאג, הבא של איוב זה לא, לא רק הסבל שכואב לו. הבעיה המרכזית שלו, התחושה שקודש הוא עוין אותו, ותסימני לאויב לך, או בשון כלומר בבטרה, איוב מרגיש פגוע ביותר, כי הוא חושב שקודש הוא בידי בין אוהב לאויב. גם משחק המילים, איוב, אויב, אוהב, זאת אומרת, אתה בידי בין אויב לאוהב, וזה אני פגוע עד אם כן נשמתי. לא, זה לטובתך, אתה צדיק. דברי אליהו תנחומים, אל תדאג, יכאב, אתה תסבול, כי לטובה הן לך. כי ביסורו נשבו מאבן. וכאן בעצם ההבדל הקריטי בין אליהו לבין הרעים, ומדוע בדבריו יש תנחומים ולא קינטורים. אליהו בא וטוען פה שאדם סובל, או באמת, הוא מקבל, הקדוש ברוך הוא מכה בו, על מנת לתת לו מוסר. ויגל אוזנם למוסר, ויאמר כי ישובו מאבן. כבר פגשנו את הרעיון הזה בדברי אליהו עצמו, בדבר הראשונים, בפסוק מאוד מאוד דומה, פרק למד ג', אז יגלה עוז האנשים ובמוסרם יחתום להסיר אדם מעשה וגבה מגבר יחסה, יחשוף נפשו מנשחת וחתום יבוא בשלח. זה דוגמה טובה על מה שראינו בתחילת הדברים, האם הוא חוזר ומדגיש, דבר שכבר אמר, אז הוא חוזר, אבל המסר שלו הוא אתה לא ייסורים, הם לא סתם. ופה ההבדל, אם אני חוזר עכשיו אליפז בפרק ה', הוא בעצם לאורך הספר. הרי אם אומרים לאיוב, הקדוש ברוך הוא מנחית עליך מכות, ועוד איך, המכות ניחתות, ואתה חוטף, וזה כואב, אבל לפעמים מציגים את זה לא כעזרה, אלא מציגים את זה כמכות. אם חטאת, מה תפעל? והיינו, אתה פשוט חוטף מכות בתור עונש. מבחינתם, כל הייסורים של איוב, כל הסבל, זה עונש. מבחינת אליהו זה לא עונש, זה מוסר. יש פסוק אחד של אליפז, אמנם קרוב לזה, זה באמצע פרק ה'.
הנה אשר אנוש יוכיחנו אלוקה ומוסר שדי אל תמאס, כי הוא אחיו יכבש, יבחד זו תרפנה, אבל אחר כך הוא בעצם אומר, אם תחזור בתשובה, הקדוש ברוך הוא יעשה לך הרבה טובות, הוא בעצם מציג שם, לא כל כך את תפקיד הייסורים, אלא את המקפצה להרבה מאוד עושר אחר כך. אז אליפז היה קרוב לזה, ואחר כך כאמור, הוא בעצם הולך ושוב פעם חוזר לרעיון של רשעים סובלים, צדיקים, נהנים. אז באיזשהו מקום יכול להיות שאליפז היה יכול משם לפתח תפיסה שסבל אולי עוזר, סבל סימן לקרבה, אבל הוא בעצם רואה זאת לא כל כך, אלא שכאמור אומרת, הרשעים סובלים והצדיקים נהנים, וכך כאמור גם שאר הרעים. ופה אליהו בא ואומר, לא, הסבל של הצדיקים הוא בשביל מטרה. הם באמת סובלים, אבל זה למען מטרה. עכשיו, זה עושה שני דברים. זה גורם לאיוב, או אמור לפחות, לגרום לאיוב להרגיש נוח, לא להרגיש פגוע, לא להרגיש נעלב, כן להתמודד עם סבל, עם כאבים, אבל לא להרגיש פגוע ונעלב. דבר נוסף, זה גם נותן פרספקטיבה לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מיטיב עם בריאותיו. הוא בא ומיטיב עם הבריאות כדי לעזור להם. אז לכן, גם הטענות שכאילו הקדוש, או הקדוש ברוך הוא שמצטיין בדברי הרעים ודברי איוב, כן, כנוב וזוהם, כמו שדיברנו בפעם קודמת, את זה הוא מנטרל. הקדוש ברוך הוא יש תוכנית. עכשיו, התוכנית הזו לא תמיד היא קלה. וכאן בעצם מביא אותנו לשעת הייסורים, שלפי המחשבת חז"ל הרבה, זה לא מקום טוב להגיע, לא הם ולא שכרם, אומר רבי יוחנן, אבל אם הגעת, יש שם תכלית, תהיינו, במחשבת חז"ל לא טוב להיות בעל ייסורים, נאמר ככה, אף אדם לא מצפה ומייחל להיות בעל ייסורים, אבל לבעלי ייסורים יש התעלות רוחנית, והם מפיקים מזה טובה. וזה מה ש... זה בעצם מה שהצטר פה, אני אקריא את זה מהמלבים עכשיו. עכשיו, המלבים מדבר לא על ייסורים, על ניסיון. אבל זה בעצם רעיון דומה. הניסיון פה זה להביא את האדם למה הוא יכול להיות גבוהה יותר. כי הניסיון הוא בעצם בא להוציא מן הכוח אל הפועל, כוחות קיימים, להביא אותך לדרגה הוא יכול להיות גבוהה יותר. לאו דווקא בעקבות חטא, הייסורים בעקבות חטא, הניסיון זה אפילו בלי חטא, כי כשחזל מדברים, יש ייסורים בלא עוון, אז ייסורים עם עוון, קוראים להם ייסורים, ייסורים בלא עוון, אפשר לקרוא להם ניסיון, אבל הם מבינים אותה נקודה. הנקודה שקדוש ברוך הוא מכה על הקד, הקנקנה של האדם, לבדוק, אומרת, צריך לא לבדוק את עצמתו, אלא להעצים אותו, לחזק. אז אני קורא את המלבים, עכשיו, הסיבה האמיתית, מה שקראנו כל הייסורים, שכבר ידענו מהסיפור, נזכר בכלל את הספר, שזה העניין ניסיון. ובעיה דבר ניסיון, שהוא לבחון ולגלות את השלימות שיש בכוח נפש האדם, רוצה מן הכוח אל הפועל, שלפעמים יעמוד אדם ניסיון העושר, וניסיון העוני. דהיינו, אדם יבוא את הקדוש ברוך הוא מתוך רחבה, יש לפעמים, וישמן ישורון ויבט. שדווקא העושר הוא סכנה רוחנית, ודווקא העוני הוא בריא יותר מבחינה רוחנית. ויש גם הפוך. יש אדם שמתוך רווחה ועושר קל לבוא את הקדוש ברוך הוא, ומתוך מצוקה קשה לו. והקדוש ברוך הוא בא פה לבדוק, או לגרום לאיוב, לא אותי אותי אלוקים, תם ישב אלוקים ושר מהרה מתוך עושרו, אלא תם ישב אלוקים ושר מרע גם מתוך מצוקתו. כך הוא מציג, בכל מקרה, הפרק פה מציג את הקדוש ברוך הוא כגורם לסבלו של איוב, מתוך רצון להיטיב עמו. ויגיע לו זה המוסר, וכישהו מאבן, אם ישמעו ויעבוד, יחיים הם בטוב, ושניהם בנעימים, ואוקיי, ויחלץ עוני בעניו, ויגל בלחץ אוזנם, אוקיי, והוא ממשיך בקו הזה. עכשיו, יש כאן בדברי אליהו שלב נוסף. המענה הזה בעצם כולל שני מהלכים. מהלך אחד זה מהלך שראינו כרגע,
שכאמור, הוא לא רק בא לנחם את איוב ולתת לו תנחומים, מדוע הוא הגיע, כאילו, מה משמעות הסבל שלו, יש לו גם מטרה נוספת. המטרה נוספת היא כאמור להציג את הקדוש ברוך הוא ככל חנון ורחום ערך אפיים, שפעמים ככל חנון ורחום ערך אפיים, זה גם להביא את האדם, זה גם כולל איזה ייסורים. שנייה אחת ניקח את הפסוקים בספר דברים, לגבי עם ישראל ולגבי אדם פרטי. כן, יש בפרשת עקב שתי פסוקים. פסוק הראשון, מה נותך לנסותך לדעת שם ולבבך לשמור מצוותיו אם לא? ובהמשך, המן, מה נותך למען נסותך להיטיבך באחריתך. בין אם זה להיטיבך באחריתך רוחנית, להביא לך לתשובה, להוציא מן הכוח כוחות אל הפועל, לדעת, תשמור מצוותיו, או יותר יכול להביא אותך למציאות כזאת. בין אם זה כאמור גם להיטיבך באחריתך מבחינה גשמית, יש תפקיד אחד, אז עול האדם, להיטיבך באחריתך. תפקיד השני זה להציג את הקדוש ברוך הוא כחנון ורחום. וכמובן זה מחזיר אותנו למרות שבפרק למתי הוא טרנסידנטי, כאן הוא דואג לאדם. זה מביא אותנו פה לחצי השני של המענה הזה. חצי השני של המענה זה תיאור ארוך של הגשמים. יש פה תיאור ארוך של חסדי הקדוש ברוך הוא במתן הגשמים. הרבה מאוד מהפסוקים הללו מצוטטים מהגמרא, מסכת תענית, כשדנה בגבורת גשמים. מה התפקיד של הגשם פה? ואיך זה מתחבר לדיון הקודם לגבי ייסורים? בעצם, מה שאליהו מנסה לעשות במענה הזה, הוא להראות שלמרות שהקדוש ברוך הוא כל כביר, ובשמיים ממעל, ושמי השמיים לא יכלכלוך, אליהו מנסה להראות שהוא דואג לאדם. הוא מראה זאת בשני מהלכים. מהלך אחד הוא דואג לאדם הפרטי, על ידי הייסורים, על ידי השגחה פרטית, כאמור, לדעתו של הרמב"ן, זו השגחה פרטית מאוד מיוחדת לצדיקים. בכל אופן, הוא מראה את ההשגחה על בני האדם באורך חייהם, ואיך שהקדוש ברוך הוא אומר, ויגיע לאוזנם להשיב. כי ביום כי ישובו מאבן, אם ישמעו ויעבוד, יכולים להיות בטוב שהם בנעימים. ויחלץ עוני בעוניו ויגיע בלחץ אוזנם. ויש אבל גם מהלך שני, וזה ההשגחה הכללית של העולם. הקדוש ברוך הוא משגיח העולם בצורה כללית מתוך חמלה ורחמים. וזה הביא פה לפסוק חב"ד, הן כן יסגיב בכוחו מחמו הוא מורה, מפקד עליו דרכו מזכור כי תסגיב פועלו, ואז הן כן סגיב ולא נדע, כי יגרע נדפי מים, ואז יזוק ומטר, אוקיי, ואז מתחיל פסוקים על הגשם. הוא רוצה להראות שגם גבורות גשמים, גם העוצמות, כי איוב כל הזמן התלונן על העוצמות, כזה שהוא מכה בו, הוא שולח בו חיצים, איוב כל הזמן אמר, הכוח, החוזק, הוא פוגע באדם. בא אליהו ואומר, לא, הכוח הזה, גבורות הגשמים, מיטיבים עם האדם. גבות הגשם בא בעצם לעזור לאדם להתקיים. זאת אומרת, הגשם לא רק מוכיח את עוצמתו של הקדוש ברוך הוא, זה גם את טובו. אנחנו אומרים כל יום בתפילה, אתה גיבור עולם השם, מחיי מתים לתורה ולהושיע, משיב הרוח מוריד הגשם. אז כמו שמשיב, מחיי מתים לתורה ולהושיע, לא רק מעיד על עוצמתו, אלא גם הטובו, כך גם גבורת הגשמים. גבורת הגשמים הם חסד לעולם, והקדוש ברוך הוא משתמש בגבורתו בשביל להביא חסד. וזה בעצם פה כל הדברים הללו, איך שהגשם בעצם מיטיב עם העולם, כי לשלג יומה וארץ, וגשם מטר וגשם מטרות וזו, העוצמה, גבורת הגשם, גשם מטרות וזו, ביד כל אדם יחתום, ובסופו של דבר זה הכוח נותן החיים,
זה מקיים את העולם. כולנו יודעים מה קורה כשאין גשם. עכשיו, ובזה בעצם הוא בא להראות שכל כביר, כל סגי, ואף הפי כן דואג לאדם. ובכך הוא רואה את עצמו כעונה לשאלותיו של איוב. חשוב לציין פה, זה בעצם סוף הדיבורים של בני אדם. וזה האחרון המשיבים את איוב. אחר כך בפרק הבא זה כל הקדוש ברוך הוא. במידה ידועה הוא חוזר וסוגר, יש פה איזושהי מסגרת שסוגרת. כי דברי אליהו פה מתכתבים עם דברי אליפז בפרק ה. פרק ה זה סיום המענה הראשון, זה המענה הראשון של אליפז. פה אליהו מדבר גם על המוסר, וגם על, וכמו שאליפז כאמור דיבר שם בקצרה על המוסר, וגם על הגשם. אליפז דיבר על הגשם בפרק ה בקיצור. הנוטה, עושה גדולת עלי חלק, נפלות עלי מספר, נוטה עם מטר פני ארץ, שולח מהם פני חוצות, לשום שפלים למרום, וקודרים סגבו ישע, מפה המחשבות הרומים, ולתעשה ידיהם תושייה. שם מעניינת, האם אליפז נוטה עם מטר פני ארץ, שולח מהם פני חוצות, לשום שפלים למרום, לשום שפלים למרום, כוונה בני אדם, סגח את אנשים, להגביה את להגביה השפלים ולדכי הגאים, או הכוונה עשו שפלים למרום, זה תור של טיפות הגשם, פשוט עשו שפלים למרום, הכוונה המים שעודים מן השמיים. על כל פנים, אליפז דיבר על הגשם ועל המוסר בקיצור, אבל בסופו של דבר הוא אחר כך פיתח את הדברים במקומות אחרים לחלוטין. במקומות של מוסר, של כן חזק שמכה ברשעים. ולעומת זאת, אליהו לוקח את זה למקום שכן רחום, שמנסה לעזור לאדם גם בגשם וגם בייסורים. עכשיו, האם בזה הוא נתן פתרון לסבלו של איוב? זה שאלה של פרשנות או של השקפה. יש אסכולה שלמה בחז"ל ובבעלי המחשבה, שכן חושבים שלמה נוסחה לנסותיך לטבחה ברכיתך, זאת תשובה שניתן לענות ולהשיב על ייסורים בעולם הזה, על ידי התשובה שהטווח הארוך זה משתלם, או על ידי תשובה, או בעולם הבא, הגמרא בקידוש שמדבר בצורה כזאת, והרבה מאוד בעלי מחשבה. ויש בעלי מחשבה שלא מוכנים לקבל תשובה כזאת, שאתה לא יכול להצדיק כרגע את הסבל כאן באיזשהו רווח עתידי, ושאתה לא תוכל לבוא ולומר שהכוח הזה הוא מצדיק את הייסורים, בעיקר במקרה של איוב, שזה כל ניסיון. דיינו, זה לא, בסופו של דבר הוא לא חטא, או זה כבר דיברנו בפרקים הראשונים, אבל האם באמת הרעיון ניסיון של לסבול על מנת תבחר בחריתך הוא בעייתי. אז יש שמקבלים זאת, רואים בזה תשובה טובה וראויה, יש שלא. מי שקונה את זה יכול לראות באליהו את המענה לאיוב, אבל זה לא נגמר בזה, והסיבה היא פשוטה. זה המענה התיאולוגי ולא המענה הרגשי. המענה הרגשי, כבר דיבר על זה הרבה בשום הקודמים, יהיה חייב לבוא מידי הקדוש ברוך הוא בלבד, ולכן הספר לא מסתיים פה. זה, עכשיו הרמב"ן, כפי שהזכרתי בעבר, וכדאי לציין זאת בסוף הסיפור הזה, הרמב"ן באמת חושב שאליהו, יש את התשובה הנכונה, אבל לא בכיוון שאני דיברתי פה היום, בפי הקבלה וגלגול נשמות, זה דעת הרמב"ן, אליהו צודק, אבל מסיבות אחרות, גם לדידו, עדיין הקדוש ברוך הוא צריך לבוא ולומר ולפנות לאיוב. וכמובן, מי שחושב שזאת לא התשובה, אז גם אליהו לא סיפק את הסחורה מבחינת התשובה. אבל אליהו עשה דבר אחד חשוב. מה שרש"י אומר, הוא דיבר תנחומים ולא קינטורים. אז הוא לא סיפק את התשובה, והוא גם לא נתן בסופו של דבר את המענה הרגשי שהפנייה ישירה מהקדוש ברוך הוא לאדם. אבל הוא הביא את הדו-שיח ואת הדיאלוג מקינטורים והאשמות לתנחומים. וגם זה דבר חשוב מאוד, ולכן אליהו משחק פה, הוא ממלא יותר נכון תפקיד חשוב ומשמעותי, וזה גשר בין הרעים לקדוש ברוך הוא. גם אם הוא לא ייתן את התשובה,
הוא לפחות ישנה את הטון וישנה את האווירה, וזה בעצם הכניס את איוב לשמוע את השם מן הסערה. פעם הבאה נתייחס בעזרת השם למענה השם מן הסערה.